אתם תיזהרו, אל תתקרבו אליהם. תראו אותם. רחוב חנה, מספר 13. עד שלא יקרה אסון בשכונה, לא יקומו ולא יזוזו פה. תראי מה זה, תראי, תראי אותו. תראי, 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 תראי. תיזהרי. הנה, הם עוברים עכשיו את הכביש. הנה, תראו אותם. רק לראות אותם, תיזהרו. יש עוד. כל תושבי השכונה יוצאים ומצלמים אותם כאילו זה אטרקציה. כאילו זה אטרקציה. תיזהרי, יש פה עוד אחד. מסוכן, יש פה להקה. זה להקה. הם מחפשים אוכל. אבל שפסי, תשלח לי. נורא, בדי. זהו, אני מעביר.